אבות אתם מתעייפות. הזמן עובר ככה, והאדמה נחה. אז מה? אז מה? אז ככה. אריך. נופלים עלינו מהאור, נופלים, נופלים, נופלים. לאן? לשום מקום. הזמן עובר ככה, והאדמה נחה. אז מה? אז מה? אז ככה. מה עושים העצים? צומחים. מה הבתים עושים? עומדים. והעננים נוסעים. והחוצים עושים שריפות. ומה עושה אני? כלום. מה עושה אני? אני שואל. סתם. אני שואל מאוד, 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 מאוד. אני שואל אז מה?